רבותי, אנשים היום מרוויחים סכומים יפים. 12, פעם היית שומע ולאדם מרוויח כאלה סכומים. 12, 15, 17, 20, ביחד עם אשתו 25, ואומר לך, הרב, אני לא גובר את החודש. תגיד לי, אתה חי עם חשיבה או לא? שאלה הכי פשוטה לי בשבילך. זהו שאו שהוא חי בלי חשבון, או שאשתו חיה בלי חשבון, או ששתם שהוא גאים לגמרי. אין חשיבה. אותי בבית אמא לימדה, אתם יודעים, ההורים שלנו, בניגוד להורים שנמצאים היום, הם היו אנשים, אנשי כפיים, אנשים ש... אי אפשר לתאר את זה, המסירות שלהם, והאחריות שלהם, והנכונות שלהם. אמא שלי לא הרשתה לאבא שלי אף פעם להשתמש לו בצ'קים ולא בכלום. אמרו לו, אדוני, יש כסף קונים, אין כסף, לא קונים. וגם אם לא אוכלים, לא קונים. וזה מה שהיה. חיינו במשפחה, בן פורת יוסף 12, אחים ואחיות. אבותיי, היינו עניים. היינו אוכלים, זה היה יום טוב שהיו נותנים לנו מרק עם רגליים של עוף. רגליים אלה. עם איזה רגליים אני מדבר? לא מה שאתה מכיר. הרגל, יש כאלה אפילו לא יודעים על מה אני מדבר, עם הציפורניים. היינו עושים להם פדיקור מניקור לציפורניים שלהם. אתם מבינים על מה אני מדבר איתכם? זה היה יום טוב שהיינו אוכלים כזה דבר. מה היינו אוכלים בבית? היה חסר לנו משהו? מישהו פעם דיבר שחסר? מישהו התלונן? מה פתאום? תמיד היה הכל טוב, הכל בסדר. אבל חיינו עם מה שהיה. בחיים! בחיים! אותה, אני גדלתי בבית שבחיים לא היה לנו וינטלטור ולא חימום. מזגן, עד היום לאבא שלי אין מזגן בבית. אמרו לו, אבא, מזגן. עזוב את השטויות שלך. לא יודע מה אני רוצה לך. עזוב את השטויות שלך. הנה, הביאו לי מאוורר, זה יותר מדי אומר. איך אתה יושב פה? אבל לא שם, אני יושב פה 5 דקות, אני מתוגן. איך? אבל אני שכחתי שגם אני הייתי גר שם. אבל אתה זרגלת לעולם אחר. רבותיי, הם אף פעם לא חיפשו, ולא דרשו, ולא שאלו, ולא... הכל בסדר. הסתדרו עם הכל. רבותיי, המרדף היום יומי האינסופי הזה עוצר את האדם מחשיבה, תדעו לכם. הוא כותב במסילת ישרים, מה מפריע לאדם לחשיבה, אומר התרדה העולמית. שמתם לב ללשון שלו? תרדה עולמית. זה תרדה שלא נגמרת, עולמית. כל היום על המחיה ועל הכלכלה ועל תנועת השם. הלו, עצור! אוי, סוי, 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 הלו, לאן תרץ? לאן תרץ? עצור שנייה! עצור בטרם תעבור, שנייה אחת, תתבונן.